אני מקווה שאתם מרגישות טוב בעזרת השם. חכמים אומרים, לפעמים בן אדם מגיע לתובנות מסוימות או להחלטות חדשות בעבודת השם או באיזושהי דרך, ובשיא השמחה יש פתאום רגע של התקררות. וחכמים אומרים שיצר הרע, שזה עמלק, כל כך התורה הקפידה לזכור את עמלק ולזכור כל מה שהוא עשה לך בדרך, אז אנחנו מבינים את המשפט שאומר, זכור את אשר עשה לך עמלק, אשר קרחה בדרך. אז קרחה זה מלשון הקירות שהוא מחדיר בבן אדם, בשיא השיאים של ההבנה והשמחה שהוא רוצה לעשות משהו, פתאום יש כמו איזה התקררות, פתאום איזשהו ספק. כי עמלק זה גם גימטריה ספק. מה זה הספק? חכמים אומרים, ברגע שיש לבן אדם ספקות, אם הוא עכשיו רוצה לקנות בית, להתארס, להתחתן, שידוך, זה משהו חדש. ברגע שיש לו ספק, והכי, הכי, אפילו ספק הכי קטן, כבר אין לו שום שמחה בעניין. בגלל זה חכמים אמרו, אין שמחה כהתרת הספקות. מתי שספקות לבן אדם, אז הוא ככה מתחיל להתרוקן. רבי נחמן מסביר איזושהי גמרה, שהוא ראה צפרדיה, שהצפרדיה מסמלת ממש מסירות נפש. היא הייתה בגודל של 60 בתים, ש-60 בתים זה מסמל 60 כוחות באדם. בנחש, שהוא מסמל את העץ הרע, את העמלק, את הסטרה אחרה, והנחש הזה בולע אותה, את הצפרדיה. ואחר כך הוא עורב, שהעורב מסמל ממש, הוא אוף מאוד אכזרי, שהוא בא והוא בולע את הנחש. ואחר כך אותו עורב נשען על עץ, והעץ מסמל את התורה הקדושה. אז חכמים מסבירים לנו שהצפרדיה, אנחנו יודעים שמכל מכות מצרים הצפרדיה הם סימלו את ממש מסירות נפש לעשות את כל הציוויים של הקדוש ברוך הוא. אז לפעמים בן אדם בא עם מסירות נפש ענקית לעשות, לקחת על עצמו משהו, אישה לקחת על עצמה איזה עבודה, איזה חלק בעבודת השם, או להתקדם, או באיזושהי הבנה, ולפעמים עם כל המסירות נפש הענקית הזאת לעשות את רצון השם, פתאום לאט לאט בשקט שאנחנו פשוט לא מתארים, בא לו היצר הרע, אותו נחש שהוא בא בתלבושות של מחשבות, דמיונות, דאגות, ספקות, עצבויות שהוא מחדיר, והוא יכול לבלוע את אותה צפרדה שמסמלת את אותה, את אותו בן אדם שבא לעשות משהו במסירות נפש ענקית. זאת אומרת שבן אדם לפעמים מגיע לכזאת שמחה בעבודת השם, ופתאום מחשבה אחת, ספק אחד, יכול לקרר אותו לגמרי ולהפיל אותו. אבל אז חכמים נותנים לנו עצה לקחת את האופי של ההורה ולהתאכזר. בן אדם צריך להיות אכזרי על עצמו בשביל להגיע לעבודת השם. זאת אומרת שרק דרך האכזריות הזאת, שאני פשוט לא מרחם על עצמי, אני פשוט יוצא למלחמה. בפרשת כי תצא כתוב, וכי תצא למלחמה על אויביך וחרבך על ירחך, יותר מאוחר כתוב, ואתה תמשול בו. זאת אומרת שבן אדם ברגע שהוא יוצא למלחמה, מובטח לו, זו הבטחה מהתורה, שהוא יצא למלחמה, הוא ינצח מלחמה על מי? החכמים אומרים, אין לך אויב, האויב הכי גדול של הבן אדם, זה היצר הרע. אתה ישן והוא ער לך. זאת אומרת שהמלחמה הכי גדולה בעולם זה על האויב שלך. מי זה האויב שלך? זה היצר הרע. אבל אם תצא למלחמה, מה שלא יהיה, אתה תמשול בו. בסוף אתה תמשול בו. אבל יש תנאי, אתה צריך לצאת למלחמה. אם תשב עם המחשבות והספקות והדאגות וכל החשבונות למיניהם, אתה לא תנצח אותו. בתחבולות תעשה לך מלחמה. אחד מהתחבולות זה שבן אדם לא צריך לרחם על עצמו, צריך לקום ולעודד את עצמו, ליישר את עצמו, להרים את עצמו. ואז הוא יכול לבלוע את הנחש. ואחרי שהוא בלע את הנחש שבלע את הצפרדיה, הוא יכול להתיישב על העץ. מה זה עץ? עץ חיים היא למחזיקים בה. העץ זה התורה. התורה הקדושה זה עץ עם הרבה הרבה שורשים וענפים ופירות,
זאת אומרת שבן אדם, כל תהליך שהוא מתגבר על עצמו, לפונקציה רגרה, כל פעם שהוא מתקדם עוד צעד ועוד צעד ועוד צעד, צריך לדעת שכל פעם הוא מכין שורש אחר, ועוד עץ ועוד זרעים ועוד פירות, וזה עולם שהוא בונה פה למטה וגם בעולמות העליונים. אבל כל זה צריך לדעת שיש שלבים. שלב ראשון, אתה בא בהתלהבות לעשות עבודת השם. שלב שני, אתה עורכת את היצרה, עכשיו הוא יבוא, הוא ינסה להפיל אותך. נגיד שהוא יפיל אותך, או שהוא מנסה להפיל אותך בשביל להתגבר עליו, אתה חייב להיות קשה, אתה חייב להיות עורב על עצמך, אתה חייב להיות, להתאחזר על הנושא, ולא להתייחס על עצמך ברחמים. ואחרי שאתה מתאחזר, אתה פשוט יכול לבלוע אותו, להכחיד אותו לגמרי. למה? כי בזה שאתה מתאחזר, אתה יוצא למלחמה. בזה שאתה מרחם על עצמך, ואתה מרחם על עצמך, ואתה אומר, אני לא מסוגל, אני לא אצליח, אין לי את הנתונים, אין לי את... זה הכל דמיונות. כי בדרך שבן אדם רוצה ללך, מוליכין אותו. אתה רוצה לצאת למלחמה, נעזור לך, אתה לא רוצה. הבא להתאמה, פותחין לו. זאת אומרת שאם תחליט ללכת ולצאת למלחמה, הבא להתאר מסיים בידו. זאת אומרת שמובטח לך שאם תצא למלחמה, אתה תמשול בו, אבל צא למלחמה. ואחרי שעשית את כל התהליך הזה, אתה יכול לשבת על העץ וליהנות מהזיב של התורה הקדושה, של היחסים שאתה תיצור עם ה... כי הרי כל התבטלות, כל התקדמות שאנחנו עושים בעבודת השם, מה היא גורמת? היא גורמת לצמצום פערים. ככל שהפערים ביני לבין השם מצטמצמים, יש לי יותר אור. יש לי יותר אור, יש לנו יותר הבנה. יש יותר שמחה, כי אין שמחה כמו התרת הספקות. ומה זה כל הספקות? כל הספקות שיש לנו בחיים בהם מצד של הסטרחה, מצד של העמלק, מצד של הנחש, דמיונות, מחשבות. אתם יודעים כמה שמות יש ליצר הרע? כל הדברים הכי, מהדברים של האפוריות, של הפסימיות, של הדברים הלא נעימים באים מהצד שלו. מלא מחשבות, דאגות, דמיונות. אחד השמות שלו זה שונאיך, שהוא נותן לך להרגיש שהוא שונא אותך והוא דיבר עליך. זה איזה דמיונות. כל זה למה? שלא יהיה איחוד בין משפחות, בין אנשים, בין בחברה, בעולם, בין עם ישראל. יש לו מלא מלא שמות. זאת אומרת שחכמים אמרו שהאויב הכי גדול שלך זה היצר הרע שלך, שהוא נמצא אצלך, ואתה חושב שזה אתה רוצה את הדברים, אבל לא, תבין שהוא מנסה רק להפיל אותך. אז תצא למלחמה, תילחם בו. אם רק תצא למלחמה, עם כוונה לצאת למלחמה, לנצח, אתה תנצח אותו, אתה תמשול בו. ואז אתה עובר למדרגה שזה פשוט להיות מחובר לתורה. בן אדם שהוא מחובר לתורה, אז תורה זה הקדוש ברוך הוא. עם ישראל, אורייתא, וקודש הבריחו זה משולש אחד שלעולם לא יתנתק. אבל היצר הרע מנסה לנתק אותו, ואנחנו צריכים להחזיק חזק. ולהיות מחוברים בעזרת השם שלנו, סייעתא דשמיא ויום טוב לכולם.